מה נשמע עם ישראל הקדוש והאהוב? וואלה, אני חשבתי גם אני יכול לשים סרטים קצרים ולדבר בעברית, כאילו למה לא? אולי זה יותר שווה אפילו. תראה את הטרסות האלה. תמיד הידע הולך ככה על הטרסות, ככה. יופי, שיהיה לכם שבת שלום, ואני מקווה שהיה לכולם חנוכה שמח, שמחה, ושם יברככם, וישמרכם, יחונקם. אני לא כהן, אבל גם זו ברכה יפה. יאללה, תהנו, ומה קוראים לזה? לעקוב אחריי פה ביוטיוב, להפיץ את זה, ויאללה. רועי צאן, ארץ הקודש. גם אנחנו, גם אבותינו, הם היו רועי צאן, כמו שכתוב בפרשת השבוע, ויגש. וואו, יפה. טוב שבאתם.